קודם כל, אשריכם, אתם זוכים להתגייס, לעשות משהו חשוב, כמו שיש שנים שבחרתם ללכת לישיבה, שזה דבר מבורך, יש שנה שבחרתם ללכת לצבא, ואני רוצה להדגיש משהו שהוא חשוב מאוד לזכור, הרבה פעמים שואלים מה אפשר להתכונן לצבא. זה כמו ששואלים מה אפשר להתכונן לחתונה. אין דבר כזה להתכונן לצבא ואין דבר כזה להתכונן לחתונה. אתה זה אתה. ומי שאתה והחיים שבנית והאישיות שבנית, היא תבוא לידי ביטוי בצבא. אתה לא פתאום תהיה באדם אחר. וצריך פשוט לבוא אתה. כן, זה סיטואציות שפחות נתקלת, פחות... אבל בעצם כל המושג הזה שאנחנו התכנסנו פה היום של שיעורי צבאיות הוא מושג שהוא קצת מעוות מעיקרו. כי זה עבודת השם, אתה עובד השם, וזה איזה קו ישיר של עבודת השם שהתחילה לפני החתונה והיא תמשיך אחרי החתונה. זה קו ישיר של עבודת השם שהתחילה בישיבה ובצבא ובישיבה. זה איזשהו קו, זה לא, יש את זה ויש את זה. דוד הוא עדינו העצני, אולי אחר כך נדבר קצת על דוד. בתוך הצבא הוא יודע לקחת את שתי הדברים האלה, זאת אומרת, כל מה שבניתם, כל החיים, כל האישיות שלכם, זה מה שיצא בצבא. למה אנחנו מתגייסים? כשמה אנחנו מתגייסים, צריך לזכור תשובה אחת פשוטה, הכי יסודית, הכי חשובה. אנחנו מתגייסים בשביל להרוג מחבלים. זאת המטרה הראשית והמרכזית שלנו. אז המון המון פעמים אנשים מתבלבלים בזה, ומדברים על הנקודה הזאת שאתה יכול להיות עובד השם באופן עצמאי ובלי שום לחץ, והנקודה הזאת של פיתוח האישיות, זה דברים נחמדים מאוד, אבל זה הבוני. והרבה ידברו על הצלש, על החוברות שדוחפים לכיסים, שאתה מספיק לגמור גם בזה. מי שרוצה ללמוד מסכתות, שישאר בישיבה, הסיכוי שלו להצליח לגמור מסכתות הוא הרבה יותר גבוה בישיבה מאשר בצבא. לא להתבלבל, אנחנו מתגייסים למטרה אחת, לשמור על עם ישראל, להיות עזרת ישראל מייצר, זה המטרה שלנו. ואנחנו חייבים להיות כל הזמן מפוקסים על הדבר הזה. והמון המון המון פעמים אנחנו נופלים בדרך, מתברברים בדרך בכל מיני דברים, וזה המטרה שאני רוצה לדבר עליה, על כמה נקודות האלה. כל הזמן זה צריך להיות לנו בראש. אנחנו רוצים להיות חיילים טובים. בשביל זה התגייסנו. ולהיות חיילים טובים, זה אומר להיות חיילים טובים. להיות מקצוענים. להיות ערוכים, ללמוד כמו שצריך את המקצוע, לעשות את זה טוב, לעשות עוד פעם יבשים, ועוד פעם יבשים, ועוד פעם יבשים. וזה עבודת השם אחרת. כמו שאנחנו, להבדיל, אנחנו הולכים לקייטנת אילן. אז מה אנחנו מחפשים בקייטנת אילן הזאת? להיות, נכון? מדריכים המשקיענים שפלקים את החניך ודואגים לו וזה. החלטנו עכשיו שבוע לתת לדבר הזה. אז אנחנו בשבוע בזה, שיש זמנים, זה טוב ללמוד, זה מצוין ללמוד, אבל אני לא בא לקייטנת הלב, אני אומר, איזה קטע, הספקתי ללמוד פחות. אני בא לקייטנת הלב, לקייטנת אילן, לא שאני בא... זה להיות ממוקד מטרה, אני בא, וזה הדבר הזה שאני בא בצבא. אני בא להיות חייל טוב, וזה קודם כל לפקס לנו את זה בראש. להיות חייל טוב, וכמה דברים חוסמים אותנו מלהיות חיילים טובים. אחד, זה המפקדים. הצבא אלוף בלבנות את ה... אתם לא תאמינו, הקבוצה הזאת שיושבת פה, אנשים רציונליים, בוגרים כבר. אתם תמצאו את עצמכם עוד 3-4 חודשים. אתה לא מבין איזה קטע. מה, שמעת מה הפקד שי אמר? כאילו, ומי שמסתכל לכם בחוץ, אומר, בוא נע, אתם דבילים, כאילו אין לכם על מה לדבר חוץ מעל מה המפקד ההוא אמר למפקד ההוא ושמעת אותו, שמעת... כאילו, הצבא הופך את המפקדים להיות סגן של אלוקים, ובאמת כל מילה שלהם היא משמעותית, כל דבר שלהם הוא משמעותי, וזה תופס אותך. אז יש את הנושא הזה של לשון הרע, גם במפקדים הוא קיים, זה הלוואי שתצליחו להקפיד בזה, אבל יש נושא של כוח של מפקדים. אספר לכם סיפור על עצמי. יש דבר שנקרא בוחן מסלול. אז בוחן מסלול יש שם שתי קטעים קשים, הקיר והחבל. אנחנו הגבוהים, הקיר לא,
לא בעל הזמן, אבל החבל. החבל הוא כוח ידיים. הרבה יעבדו עליכם, ויגידו לכם, תקשיבו, זה רק טכניקה, צריך לדעת לעשות את המדרגה וזה. בסוף זה כוח ידיים, ולא היה לי הרבה כוח ידיים, אז כל פעם הייתי רץ, עובר את הקיר, ונתקם החבל. ואז היה פעם אחת איזה בוחן מסלול אחד, הממם שלי עומד שם, וזה אומר, אני אומר לכם, עשיתי את זה 5 פעמים, לא הצלחתי. יש לי עומד שם מתחת, אז אמר לי, יעקב סוד, אתה מסוגל, קדימה. הופ, הצלחתי את החבל. עכשיו, תחשבו, זה דבר הזוי. כולו עומד איזה קצין, לא יותר גדול ממך, לא יותר זה. אומר לך איזה מילה, אבל הצבא בנה איזשהו מערכת של יחס אליו. ווואלה, הוא אומר לך, אתה מסוגל? והופ. אתה מוצאים לך כוחות, זה מסוגל, כולנו למדנו בהדרכה, שאם יש מישהו שאתה מאמין בו, זה מפתח לו את הכוחות וזה, זה עובד. זה עובד אחד אחד. אז כשזה עובד מצוין, זה הכי טוב. אם אתה באת בעיניים טוב למפקד, והמפקד אוהב אותך, ונותן לך את הקומטש לו, וגרוף בזה, באמת אתה תהיה חייל טוב. אבל מה קורה? כשבאת למפקד שלך לא טוב בעיניים. אבל לא משנה כבר מה תעשה, הוא יתלבש עליך. הוא החליט שאתה נצנצן, שאין לך כבוד לזה, לא משנה כבר. זה שאין תכלי, אין אפשרות שנייה לרושם ראשוני, הוא באת לו, לא טוב בית. המון המון אנשים, הסיפור הזה שובר אותם. הסיפור הזה של המפקד, שאני לא... זה נשמע לכם עכשיו לא רציני, תדעו לכם מה אני אומר. הצבא מצליח לגרום לדמות הזאת להיות כל כך משמעותית בשבילך, שאם הוא לא בא בשבילך, וואלה, הוא הולך איתי זה, אני אהיה חייל זרקן, דפוק, זה, וזה פשוט קורה, וצריך כל הזמן להזכיר לעצמנו, בשביל מי התגייסנו? אנחנו לא התגייסנו בשביל המפקד הזה. אנחנו התגייסנו בשביל הקדוש ברוך הוא, להיות חיילים טובים לקדוש ברוך הוא. אז סבבה. היה לי כיף שהמפקד הזה הייתי בא לו טוב בעין. היה לי מקדם שהמפקד הזה הייתי בא לו. אבל גם אם לא באתי לו טוב בעין, הכל בסדר, לזכור, אנחנו לא חיילים שלהם, זה דבר שהוא מאוד, מאוד מאוד קריטי. וברגע שאתה מחזיק את זה בראש, אתה זוכר שאתה בעצם לא, הוא עוד משהו פה, שאם הוא כלי שהוא עוזר לי, אני משתמש בו. אבל אם הוא כלי שהוא לא עוזר לי, אני לא לוקח אותו. צריך לזכור את זה, תוך שרב דובי דיבר על זה, שאנחנו נעשים הצבא, אנחנו זה מערכות אלוהים, גוליית מחרף מערכות ישראל, ודוד כל הזמן מזכיר שחרף מערכות אלוהים חיים. אנחנו חיילים של הקדוש ברוך הוא, וזה המטרה שלנו. אז עכשיו, אז ממילא אני עובד של הקדוש ברוך הוא. אני חייל טוב, לא, זה לא משנה גם אם המפקד הזה יחשוב עליי תמיד שאני לא טוב ולא זה. זה חשוב. שתיים, הצבא תובע בך מושגים, נגיד אתה מקבל שבת. מה בעצם המסר הסמוי בקבל שבת? שם הצבא זה רע. שם הצבא זה רע, זה עונש, זה... עכשיו תמיד יש את המחשבה הזאת בתור בייניש, עוד לי הייתה המחשבה הזאת. מה הסיפור? אני בישיבה סוגר 3 שבועות, מה? אין לי בעיה להתנדב שם. פתאום אתה שם רק יומיים, אתה כבר בא לך לברוח, קבל שפיות, להתנדב שבת, פתאום זה נהיה הדבר הכי קשה. אז... הצבא גורם חדר, ואיכשהו נוצרת אווירה, איזה יום טוב, יום שלא עשיתי כלום, זה יום טוב. כאילו, כמה שיותר התחפשנתי, כמה שיותר לא עשיתי כלום, זה יום טוב. והיה פעם אחת, יצאתי, הייתי כבר במבצעית, קרא לזה, אחרי, לא יודע איך קוראים לזה, ופגשתי חבר שלי, קצין. והפולה, שאלתי אותו, נו, איך הולך? אבידן, איך הולך? תשמע, הולך זוועה. חיילים חפשנים, לא רוצים לעבוד. כל היום מתחפשנים, רק אני רודף אחריהם, רק אני זה, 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 זה. חלאס. פשוט שמעתי אותו מדבר עליי. אבל זה היה פתאום קפה מהכיוון השני. כי כאילו יש איזה משחק בצבא שהמפקד, התפקיד שלו לדרוש, והחייל, התפקיד שלו... להתחפשן, ופתאום אתה שומע את זה מהצד השני, אתה מבין כמה מגוחך אתה, כמה אתה לא... יום ראשון הגעתי לקטין שלי, אמרתי לו, אני איתך, מה שאתה רוצה, אני... זה לא מבין מה עבר עליי, אבל השיקוף הזה שקיבלתי פתאום ממישהו אחר, מישהו שומע לך, תגיד,
בשביל זה התגייסת? יש שם כן קצת הספר של רבי אל ורד, יש לו... זה סיפרתי מעשה שם על איזה מישהו כזה שתקן כזה, וזה שפעם אחת הם כולם לא עשו שום דבר באיזה צמא, באיזה פתאום הגיע, נכנס בהם, אמר, מה אתם עושים? אז בדרך כלל, הבאסה שלי שאני מעביר את השיעור הזה עכשיו, כי יש המון המון מחלקות בייניש, שהן מתגייסות, מבח, כולם ביחד, באש, לוקחים את כל הפרסים, הרב לבנון מבסוט, החיילים שלנו, אין זה, לוקחים את כל הזה, ופתאום מגיעים לקו, ושם אותן מחלקות אגדיות מתרסקות. אז הלוואי שמישהו מכם ישמע את השיעור שלי בעוד 8 חודשים. קחו אותו, תשמעו אותו שאתם עולים לקו. אתם עולים לקו, חודש בקו. השחיקה שם בקו היא מאוד גדולה, ושם נוצר בעיקר האווירה הזאת של, של ההתחפשנות. עוד דבר שחשוב לזכור לנו, בעזרת השם שלא תנוסו ולא תבדקו, צריך לזכור, אנחנו מתגייסים לצבא בגלל שככה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. זאת אומרת, אנחנו לא נאמנים לצבא, אנחנו נאמנים לקדוש ברוך הוא. וכל הזמן הכלי הזה משרת את הקדוש ברוך הוא, הוא משרת אותו, אז מצוין, אנחנו איתו באש ובמים. ברגע שאנחנו מרגישים שהכלי הזה עובר על דבר השם, אז אין לנו שום עסק איתו, לגבי סירוב פקודה. אומר, היה שיעור על סירוב פקודה אצלנו וזה, אז כאילו, אז מה, אתה, כאילו אמרתי להם פייטי, תקשיב, אני לא חייל שלך. כל עוד אתה עם הקדוש ברוך הוא, אני איתך. אמרתי לו, גם לך הרי יש מוסר, אם המדינה הייתה מחליטה להרוג, גר באחוזת ברק, תחליט להרוג את כל אחוזת ברק, נכון? זאת אומרת, יש לך איזשהו זה, אני איתך וצריך לזכור את זה כל הזמן, אנחנו חיילים, כי אנחנו חיילים עובדי השם, או חיילים בצבאו של הקדוש ברוך הוא. צבא הגנה להשם, צבא התקפה להשם, זה התפקיד שלנו. ואנחנו, וכל עוד הכלי הזה שהצבא משרת את דבר השם, מופיע את אור השם, צויה, אנחנו איתו. וממילא זה גם שם אותנו במקום אחר, זה שם אותנו בפרופורציה אחרת. היה פעם אחת במבצעית, אז לשתי קטעים כאלה, שעוזרים להיזכר באיזה דור אנחנו נמצאים. צריך מישהו שיהיה חבליסט. פעם ירדתי מישהו 2 בבוקר. ראיתי לו, קום, אתה רץ חמאל. ראיתי לו, 2000 שנה היהודים חלמו להיות רץ חמאל. אתה יודע מה זה? סבתא שלך היית מספר לה שהנכד שלה יהיה רץ חמאל. לא הייתה לוקחת את זה עכשיו, כי הוא לא הבין מה אני רוצה בחיים שלו, כן? אבל אותי זה הצחיק, אותי זה כאילו... זה עזר לי לתפוס חלק מהרושם של הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. גם פעם אחת התחצפנו לרצב וזה, אז הוא נתן לנו עונש נקות את המחולה. אחרי איזה שעתיים כזה, אומר לו, הבנתם למה קיבלתם את העונש? אמרתי לו, עונש? אתה יודע מה זה? נקות מחולה. מחולה הזו נוסעת בכל רחבי הארץ. כולם רואים, אתה יודע מה זה? איזה זכות זה? כל הלילה היה בערב. בסוף נראה לי הוא נשמר, אני לא זוכר את ה... אבל באמת, כשאתה מסתכל על זה ככה, יש בזה את המימד הזה, שבאמת, איזה זכות גדולה נפלה בחלקנו. חמי תמיד אומר על הנמר, אתה רואה את הסיפור הזה של חמי עם הנמר, זה שהיה בצוק איתן, הוא שאל גולנצ'יק, הוא אומר, למה צפוף לכם בנמר? אז אמרו, צפוף... הוא אומר, לא, צפוף לכם בנמר, כי אור החיים אומר שכל מצווה שרק עכשיו אנשים זוכים, דורי דורי דורות זוכים לקיים אותה איתנו. ובאמת הזכות הגדולה שלנו להילחם, מי שקצת קרא פה בוי הרוח, שקצת קרא בוי הרוח, זוכר מה הסיפור הטרגי שם של מלחמות, שאנשים נלחמים בצבא האוסטרו-הונגרי כנגד הצבא הזה, והזכות שלנו ללבוש מדים, להיות שותפים עם אל לדבר הזה. ואמא שלי, אני מספרת ש... אבא שלי, אנחנו לא מכירים כבר תקופות כאלה וזה, שאבא שלי מיד אחרי החתונה, 10 ימים אחרי החתונה, חודש מילואים, 3 חודשים מילואים בשנה, אמא שלי מלא ילדים קטנים. כל פעם שהתבחנה, אבא שלי היה אומר לה 2 מילים. רצינו מדינה. רצינו מדינה, ורצינו מדינה, זה כולל את הדברים האלה. ואורו של משיח, ידעו כמה אמרתי, זה פסקה, שהרב אומר, אורו של משיח מתנוצץ בדברים הקטנים. מתנוצץ בזכות הקטנה הזאת, שלא, משיח זה לא איזה אדם, משיח זה איזושהי תקופה שאנחנו זוכים להיות חלק ממנה, וזה באמת זכות גדולה שלנו. אז הלוואי שנזכה להרגיש ככה שאנחנו טוענים במטבח
אנחנו נקים את הפחים והתעלות של הצבא שלנו, זה באמת קשה, וזה בדרך כלל הקושי הגדול, השחיקה הגדולה בין הדיבורים הגדולים שלנו לבין המעשים הקטנים, היומיומיים, התחושה שאתה מרגיש שאתה מתבזל. טוב, עוד מושג שאני חושב מאוד חשוב לבוא זה ענווה. לא מדבר עליכם, מדבר על עצמי. יש לבין אישים המון המון גאווה. דבר ראשון, מי זה בכלל? תודה, אני בגיל של המפה בכלל. כן, לכם ישראל שהוא ד' בכלל מגיע פה עם... מי זה המפקד הזה? הוא גדול מנו... תרגע, הוא עכשיו המפקד, היה שנה לפניך. תמקצע, למדת זה, תבוא עם הרבה הרבה ענווה. זה שהגיל שלך, זה לא הופך אותך להיות יותר טוב. חוץ מזה, אנחנו מחלקת... אלון מורה תפוח, אנחנו מחלקה הכי טובה, מעיפת טבח. ופתאום אתה מגלה שיש עוד הרבה אנשים טובים. ויש עוד הרבה מה ללמוד מהמון אנשים. לבוא באמת עם הרבה ענווה. ברוך השם, זכיתם, גדלתם, אבל לא, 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 אוף. זאת אומרת, זה בהתנסות על המפקדים בגיל. מה זה קשור הגיל? מה זה קשור הגיל? הוא יותר מקצועי ממך, הוא עכשיו המפקד, תלמד ממנו. אחד. זה בהתנסות על ה... נכון, יש לך המון המון מה ללמוד מחילונים, מחרדים שהתלשו, לא יודע מה, מהסביבה שלכם שם. המון מה ללמוד מהרבה אנשים טובים שתמצאו בדרך, המון מה ללמוד, לבוא עם הרבה ענווה. אני לא יודע איך זה הולך לעבוד אצלכם. אני הייתי בשריון, 8 חודשים אתה עם המחלקה, ואז 8 חודשים אתה לבד. והסיפור הזה של טהרת הלב הוא סיפור קשה מאוד. קשה מאוד. הכללות שאתה שומע כל היום נון סטופ באוזניים. זה לא נכנס, זה לא נכנס, זה מתחיל לחדור, מתחיל לחשוב ככה. היה פעם אחת... מישהו פה, כן, בכל זאת הולך לשריון, למרות ה... זה, או. אז יש טובה, יש צריח, יש צידוד. עכשיו, אז אסור שיהיה דברים במסלול צידוד, והייתי בטוח שהצטודד לי הנשק. קיצור, זה אתה חוטף, לא 21, משהו כזה. קיצור, נפלטה לי מילה מהפה שאף פעם לא אמרתי לפני הסיטואציה, וברוך השם אף פעם לא אמרתי אחרי הסיטואציה. זה היה מילה, לא נוראית, אבל בחיים שלי לא אמרתי את המילה הזאת. אשכרה, העסק פה חודר. לא זוכר כמה דקות אחרי זה עצרתי, הלכתי לבית כנסת, זה היינו בבסיס. הלכתי מול ארון קודש, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תשמע. אני פה לא לכבודי, לא לכבוד בית אבא. אני פה רוצה להיות חייל שלך. רוצה להיות חייל טהור שלך. תעזור לי. תעזור לי לשמור על הטהרה שלי. זה באמת קשה. זה באמת קשה לשמור על הטהרה, לשמור על הזה, זה משימה גדולה. ובאמת צריך הרבה תפילה, הרבה תפילה ותאר ליבנו. הרבה תפילה לזכור שאנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו באנו פה, הקדוש ברוך הוא, שתעזור לנו. ואני מרגיש הרבה פעמים בצבא, הקושי הוא לא בזה, זה להישאר עם הרצונות הגדולים, זה עם השאיפות הגדולות. יש לך עכשיו עיתון, כל הצבא מלא עיתונים. טוב, אני לא יודע, היום עיתונים, היום בפלאפונים כבר יש. אז אתה בהתחלה אומר, לא לוקח עיתון לסיום. אז אתה אומר, מה, יאללה, סיום 8 שעות, מה קרה? אני אקח את הספורט. מה, קרה, אז זה לא משהו שזה, אבל אתה מרגיש כבר מתחיל, אתה מתחיל להיות רכוב. השאיפות שלך, הרצונות שלך, וצריך מאוד מאוד ללחם בזה. אני אומר, באמת, לא אפשרי, דיברתי עם אחד אחר, הוא אמר לי, זה בחור כל שנה אומר, זאת, אתה בא שואלת איך הייתה השנה, אומר, השנה הכי טובה, שהייתה אחרי, אמרתי לו, הוא אמר, הלוואי שאני אגיד ככה שנה הבא. אמרתי לו, בטח שאתה תגיד ככה שנה הבא. זה חלק מהתהליך הזה. אני אומר, זה דורש מורכבויות, זה דורש הרבה תפילות. אבל זה דורש. טוב ולהגיד, אנחנו באנו פה להיות שליחים שלך, הקדוש ברוך הוא, תעזור לנו בדבר הזה. עוד משהו, בגלל השריונרים, אתם באמת בנצח מסודרים. יש קטע בשריון, 1.5 חודש זה טירונות, ועד 1.5 חודש זה מקצועות. מי שזה לא שריונר, סליחה, אני דקה רק לוקח את הדבר הזה, אני חושב שזה, אני לא יודע באמת, בנצח, אני לא יודע כמה זה ייגע בכם, אבל זה קשור לכל מיני דברים. ואז יש 1.5 חודש של מקצועות, שמדריכות שריון, מעבירות כל מיני חומרים,
והמטרה הייתה יושב בכיתה כל הזמן, מאוד מנסות לעשות את זה מעניין, ואווירה זורמת כזאת. ואני מרגיש שאסור לנו לשחק את המשחק. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות מקצוענים, החומר שצריך ללמוד, ללמוד. וזה פעם ראשונה בחיים שהייתי לא נחמד. אנחנו אנשים בדרך כלל רגילים להיות נחמדים. לא כיף לנו להיות בפוזה המייבשת, הלא מפרגת. ויש סיטואציות, אתה אומר, לא, אני לא יכול להיות נחמד בסיטואציה הזו. יכולים לשבת חבר'ה, עכשיו מפגש צוות עם הבנות, חברות שלהם. אני בסיטואציה הזאת לא יכול להיות. זאת אומרת, הנקודה הזאת של להגיד, לשים גבולות מאוד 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 ברורים. לשים גבולות ברורים, אני לא נחמד, זה משהו מאוד מאוד קשה, אבל לא נדרש. עוד נקודה חשובה, אני אומר, אני חושב שזה עיקרון חשוב, רק מה... זה עיקרון חשוב, ננסה לקחת אותו לדברים שלנו. יש בה, אני בטוח שגם זה יהיה אצלכם, לא משנה, בסיירות, יש סוף שבוע, יום חמישי, יושבים, אומרים, עכשיו כל אחד ייתן ביקורת לחבר שלו. מה שנקרא בעברית מקצועית, לחלחו. אלבנת פנים, לחלחו מול כולם. מה הרציונל של האלבנת פנים הזאת? הרציונל של האלבנת פנים הזאת, כשאתה ניגש אליו בחביבות ומהיר לו הערה, אז הוא לא ישמע. אבל שככה מול כולם אתה קוטש אותו, אז זה וזה יתרום לביטחון ישראל. וכתוב אחד אחר מתקשר אליי, אמר לי מה אני אומר, אמרתי לו מה פתאום, אתה לא יכול לשתות את הדבר הזה, זה מה של אלבנת פנים, יש לך הערה? תלך, תעיר לו בצד, תגיד בזה. אז אמרתי, מי נתן לי רשות? הלכתי, התייעצתי עם יהודי בכיר מאוד בצבא, מחת זה. אמרתי לו, מה אתה אומר? אמר לי, קשקוש מקושקש. אמרתי לו, אני שמח, גם אני אמרתי ככה. אמר לי, אבל אתה טועה. ואז הוא נתן לי ביקורת בדרך מכובדת, אבל העיקרון שהוא אומר, הוא נכון. אמר לי, מה גרמת לתלמיד שלך? גרמת לו להבין שיש צבא, יש את הדרך חיים שלנו, והיא לא הולכת ביחד. רק אמרת לו מה לא. זה לא חוכמה. הוא אומר, תן לו בסיטואציה. הוא הרי לא הקצין עכשיו, הוא לא מחליט מה לעשות. הוא אומר, אתה חייב לתת מה כן. זה העיקרון שהוא נתן לי סתם בסיטואציה הזאת. הוא אומר, שתי כיוון. הוא אומר, להגיד משהו רע, על אחרים אין לי מה להגיד. כולם פה מדהימים. אני יכול להגיד משהו רע על עצמי. אני מרגיש ששם לא הייתי מספיק... לא הייתי מספיק טוב, לא הייתי מספיק זה, לא... אומר, אחד, ואז אתה פתאום משנה את השיח, השיח הוא לא כיסוח. שתיים, אומר, דברים רעים אין לי, פרגון יש לי. הבחור הזה היה... אומר, אתה יוצר שינוי שיח, זאת אומרת, זה לא רק הדבר הזה, זה... טוב, עוד... כן, כן, כן. לא, עם קצין, עם הכל. לא, אתה יושב... זה עכשיו לא לציטוט, יש הרבה פעמים כזה בהתחלה כזה, או קצין יושב טוב, כמעט צוות, כן, תגידו דברים. אתם הכל קשקוש מקושקש, לא עושה עם זה כלום, זה רק עושה לתחושה שאתם פורקים, ואתם מדברים ככה, מרגישים שזה משנה משהו. בסדר. עוד דבר חשוב, אתם מתגייסים מחלקה, ויש בזה משהו נחמד מאוד, כולכם חברים, אבל יש בזה משהו מאוד בעייתי. עכשיו אני ממש, זה לא שיעור צבאיות, זה סתם שיעור חברה. כל אחד מכם יש לו את המשבצת שלו בישיבה. ואם בכיתה ג' הוועד כיתה נבחר לפי... כדורגל. בכיתה י' מה הכישרון המשמעותי בחיים שלך? י' כדורגל פחות, לא יודע. חברה, מי שחברותי, מי שיש לו חברים, הוא כל היום החבר'ה וזה, הוא בטוח שהוא החיים שלו על הגל, והחנונה הוא עם המשקפיים שיש לו שתי חברים שקטים כזה, הוא זה, אחרי 5 שנים, כן, הוא גמר כבר את התואר בפתוחה, הוא כבר לקחו אותו, הוא מקבל את המשכורת של 20,000 שקל, מתי שאתה בעידור, בגינון, חייב תלמיד שקצת יש עוד כישרונות חשובים בחיים. אז זה בכיתה ג' וזה בכיתה י' א'. בשיעור א', ב', ג', מגיע כישרון מאוד בולט בתחום הישיבה, וזה הכישרון השכלי. אנשים שהם יותר שכליים, שיש להם מוח יותר זה, הם לרוב יותר קל להם, אז הכל זה התמדה וזה. ופתאום הצבא, הוא פותח אותי לעוד עבודת השם, מסוג אחר. הוא נותן לי יכולת להביא כישורים שלי, אחרים. שוב, לא לשכוח, לא משהו זה התגייסנו.
אני רק אומר, תנו לחברים שלכם להשתחרר, תנו לכם להשתחרר. אל תפסו את החברים שלכם. זה פותח, זה פותח עולמות חדשים. זה היתרון של מי שמתגייס לבד. הוא מגיע, אף אחד לא מכיר אותו. ובאמת המסגרת הזאת פותחת חברים חדשים. אתם תגלו כל מיני חברויות שצלמו את הצבא, של אנשים שבישיבה לא הייתם איתם, לא הכרתם אותם, לא, כמעט לא היה לכם ממשק איתם, ופתאום בצבא נפתחתם בהם לאיזה משהו חדש. תנו לעצמכם. מה זה אומר להשתחרר? להשתחרר. להשתחרר מדפוס מחשבה עליי, מי אני, לתת לקדוש ברוך הוא לדבר דרכך, להיפתח למשהו חדש, לעבודת השם חדשה. יש לך יותר הזדמנות לעבודת השם של בחירה, של עובד. לא, אני לא יודע איך להסביר את זה, זה משהו, זה פשוט יקרה עדיין. זה משהו בתבנית שהוא נפתח, שהוא משהו אחר. ולשחרר את החברים שלכם, לתת לחברים שלכם לזוז למקום שלהם. לא, מה אני... תן לו, עכשיו פורץ. שחררו. תנו לכל אחד באמת לפרוץ, תנו לאנשים... וזה המון פעמים, זריקה אחת צינית, שתיים צינית. מה קרה? אני אהיה את הצהוב, מה? תן לו להיות צהוב. תן לו, הוא עכשיו חי את זה, הוא באמת חי את זה. הוא באמת חי את הצבא, מצליח. תן לו, אל תתפסו את החברים שלכם. תנו להם להיפתח, תנו לעצמכם להיפתח. תקשיבו לעצמכם, תגלו בעצמכם המון המון כוחות חדשים. אני חייב לספר לכם כל הסיפורים, כל השיעורי צבאיות ששמעתי. לא שווים לאדם אחד שפגשתי. אז אני אספר לכם על האדם הזה, לא בשביל, כנראה, הלוואי שתהיו האדם הזה, אבל זה. אבל לא פגשתי אותו בצבא שלי, פגשתי אותו במילואים. אני לא אגיד את השם שלו, גם זה, קוראים לו, לא נראה לי, לא, קוראים לו יעקב לפיד מבית אל, עומד בבית אל. הגענו שבוע למילואים, עכשיו אתה יודע, כבר כולם מילואים ניקים וזה. הבן אדם, פצצת אנרגיה. מי מתנדב? אני. מה צריך? אני. מה? זה? אני. מי שאומר בשתיים הלילה? אני. מי? עכשיו אתה אומר סבבה. עכשיו אתה אומר, טוב, מילואים כבר עברנו, כאילו, בשבוע הראשון של הצבא זה עובד נחמד. הבן אדם לא נשחק. לא נשחק. היה סיטואציה, זה היה יום רביעי, אשתי הייתה בהיריון, הייתי חייב לחזור הביתה, אמרתי לו, אני חוזר הביתה יום רביעי, אני לא חוזר. טוב, סיבוב אחרון שם על השביעה של צאלין, סיבוב האחרון, זהו, הסתיים התרגיל, שם, בום, עלינו שם על איזה אבן, פריסת זחל בתוך חול מטורף, אני רואה את הבית הולך ומתרחק. טוב, כולם בהתחלה, כולם באים. אבל פה, בואו, נביא, טוב, כולם לאט לאט קולטים שהעסק קצת יותר מסובך ממה שהם תכננו, ולאט לאט, אני אומר לכם, תוך שעתיים, היינו שם, לבד, וגם אנחנו כבר שבורים, אין כמה לעשות. ואתה רואה את הבן אדם הזה, אשכרה, עם אותה אנרגיה של היום הראשון. הוא לא נשחק. אני לא יודע מאיפה יש לו את ה... אחרי זה קצת ביררתי על הבן אדם הזה. אחרי אני אומר לכם, תוך שבוע היה חדש בפלוגה, כל הפלוגה חולה עליו. אתה פשוט עומד המון מול דבר כזה. זה משהו... אתה אומר, איזה אנרגיה, הוא לא נשבר, רץ, מביא, היה לו מפתח עם השיניים מנסה, אתה אומר? אז זה בן אדם שאתה מרגיש, כאילו אמרתי, וואלה, אם הייתי רק יכול להכיר לכם סרט של הבן אדם הזה, זה השיעור צבאיות. באמת, זה בן אדם מבחינתי החלום. מה מעצבן? שמתברר שגם ככה הוא בישיבה, שזה לא שהוא אדם כזה שהוא מלא בכוחות ומלא... בסדר, אני אומר, זה, אבל אתה נמצא מול אדם כזה, אני אומר, זה... אף אחד לא פותח עיניים על שהוא לא אוכל במנגל בסוף, שהרשת לא תבולה והוא לא זה, אף אחד לא פותח עיניים. וזה עוד נקודה, שוב, אני לא יודע כמה בנצח, אני מרגיש גם בנושא הזה הרבה הרבה ענווה. אני אומר, אני מדבר על השריונים שזה, אני חושב שאסור לבוא בדרישות לשום דבר. אין לי שום דרישות, אני לא מדבר מצד מחלקה, טוב, באמת בנצח אני אומר, כאילו, חבל כל השיעורים שעשו לכם, כאילו, פעם היה ביטול תורה, אני לא יודע מה יהיה שם, אבל אתה אחרי עם חילונים, הוא שומע מוזיקה בשבת. מה אתה יכול להגיד? למה אתה עושה משהו בשבילו? אתה אומר, תשמע, וואלה, בוא תשמור, השבת תכבד אותי, אני שבת הבאה מחלל בשבילך. היום בערב אני יושב איתך, רואה איתך את הסרט. מה? מה אתה יכול לתת לו? אנחנו לא יכולים הרי לוותר על שום דבר.
אני חושב שצריך להגיע עם המון המון ענווה. אין לי שום דרישות. אז לא מתאים לי הדיבורים האלה? אני הולך. אז לא מתאים לי להיות בפלוגה עם הטלוויזיה, אז אני הולך. אם אתה באמת תהיה משקיען, תהיה חבר טוב, תהיה עוזר במקומות הנכונים, תתנדב, תהיה זה, כולם יכבדו אותך, ילכו אחריך, יסכימו לבוא לקראתך, יסכימו לזה, זה תוך, נה, אבל זה צריך לבוא עם הרבה הרבה ענווה. שלב שתיים, אני אומר, לפעמים כבר יש שלב שאתה כבר מרגיש בנוח בפלוגה, צא להתקפה. לפעמים כזה, אני מדבר בעיקר על המבצעית. בהתחלה אתה לומד את זה, אחרי זה אתה כבר מרגיש בנוער, אני בחלק השני כבר אתה אומר דברי תורה בערב שבת, כבר, יש לך כבר את המקום, רואים שאתה משקיע, רואים שאתה זה, זה. זהו, זה בעיקר שאלות, יש שאלות. תוך כדי אני אסתכל אם אני שכחתי משהו. שום שאלות, זה היה כזה גרום. אז רק אני חייב לדבר על דוד, על דוד, דוד המלך. אני לא אצני דרשה שנתתי פה, אחד האוכל. דוד הוא מתואר עדינו העצני. דוד, אז אני כל החיים חשבתי שדוד, מה זה דוד עדינו העצני? יש את דוד בבית מדרש, שזה עדינו, ויש את דוד העצני, דוד של רב, יצא לכם מהר מאוד לשמוע רשת קשר, פריחה שאני נותן בעולם של שריונרים, אתה שומע רשת קשר, זה שפה קשוחה. עצבנית, לשבור לכם את הרגליים, תתחילו להעיף את עצמכם. שפה מאוד, צבא בכלל, מקום מאוד כוחני. אבל הגמרא במגילה אומרת, ודוד הוא הקטן, הוא בקטנותו מתחילתו ועד סופו. כשם שבקטנותו היה מקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בחוכמה, כך גם במלכותו היה מקטין עצמו אצל מי שגדול. זאת אומרת, גם דוד המלך, תוך כדי שהוא מלך, אם עכשיו איזה חפש מהיר לו הערה נכונה, הוא לוקח אותה. זה לא שיש שני סוגי דוד. יש את דוד של הבית מדרש ויש את דוד של זה. וזה, אני פתחתי בזה, אני רוצה לסיים. אני מברך כל אחד מכם שתהיו עדינו העצני ממש, שתהיו אתם בחורי ישיבה עם כל המטען שלכם במקומות שצריך לתת את הכוח ואת העמידה ואת זה, לעשות במקומות שלא צריך להישאר עם אותה עדינות. לא שיהיה אתכם של הישיבה ואתכם של הצבא. שיהיה אתכם עם כל האישיות שבניתם, עם כל הקומה הרוחנית שבניתם בתוך הצבא. תזכו לקדש שם שמה, תזכו להילחם מלחמות ישראל, להשיב נקם לצרר, שאת השם, קדשו שם שמיים ברבים, ותביאו אתם, כל אחד מכם הוא משיח קטן, כל אחד מכם הוא ראש של משיח שהתנוצץ עד לביאת משיח בן דוד, ורבי ימינו, אמן ואמן.